בקיצור, קמתי בבוקר, בעצם, כבר לא ממש בוקר, טיפלנו בהפרות סדר כל הלילה. התארגנתי זריז, שטפתי פנים, צחצחתי שיניים. וואו, איך עברו פה שנתיים. מחלקה שלוש! הייתה לי שעה למדס. לבשתי מדהים ויצאתי לאכול צהריים. לא טוב. איך שיצאתי עבר השר. איזה גבר. נכנסתי לחדר אוכל, קלטתי את השניצל האחרון. הרגשתי שגם הבחור שלי לפניי. אני הסתכלתי עליו, הוא הסתכל על השניצל, אני הסתכלתי על השניצל, הוא הסתכל עליי. הוא הבין שאני יודע. בסוף הביאו עוד מגש. התיישבתי ליד ליאור העייף. הוא אמר, וואי, היינו אתמול במעצרים, חזרנו ממש מאוחר. אני שמעתי. לא ישנתי כל הלילה, עכשיו טובה. עליתי על ציוד. המפקד התחיל תדריך. הוא אמר שהמצב מורכב, אז להישאר דרוכים כל הזמן. המצב מורכב, אז תישארו דרוכים כל הזמן. עליתי על הג'יפ, סגרתי את הדלת, אלעד התחיל לנסוע. כל משמרת אותו דבר. המפקד יושב מקדימה נמס מחום, חלי לובשת פליז למרות שאמצע אוגוסט. היפות תמיד נתקע בחגורה, אין שום דבר מעניין ברדיו, והעץ ריח הזה כבר מזמן הפסיק לעבוד. הגענו. יצאתי מהאוטו. איזה חום, מים. וואו, איזו עיר זאת. טוב שאנחנו כאן. עמדתי במחסום, משמרת שגרתית, בדקתי רכב, ועוד רכב, ועוד אחד. זה אני? סיוון התקשרה, אחזור אליה אחר כך. אחרי 5 שעות, 200 בידוקים, וסכין אחד שתפסנו, עשיתי הפסקת קפה. אני חוזר כל הצוותים להגיע לכניסה לצומת 6, מתחילות דריקות עבדים ובמוחים. הנה זה בא. מטף! בקיצור, אני לוחם אגב.